היי, מזל טוב. אני ממש מתרגשת בשבילכם על ההחלטה להתלוות אליי צעד צעד בחינוך הגור שלכם לצרכים. בלי מיתוסים, בלי טעויות ובלי לשבור את הראש. על מנת להעריך מהי יכולת ההתאפקות הפיזית של הגור שלכם, השתמשו בנוסחה הבאה. גיל פלוס 1 שווה מספר השעות המוערך שהוא יכול להתאפק. לדוגמה, אם הגור שלכם בן חודשיים, הוא יכול להתאפק כ3 שעות, וכן הלאה. שימו לב שאני משתמשת בכוונה בעיתונים ולא בפדים מיוחדים לגורים שמוכרים בחנויות. למה? כי הפדים עשויים מחומר דמוי בד, והרבה פעמים גורים מכלילים בטעות את עשיית הצרכים עליהם על שאר הבדים בבית. למשל, מגבת זרוקה על הרצפה, שטיח. לעומת זאת, עם עיתונים אין להם אפשרות להתבלבל. אין שום רהיט בבית שמזכיר במרקם שלו עיתון. בנוסף, צירפתי לכם טבלת מעקב צרכים שבועית, שאותה תוכלו לתלות על המקרר ולכתוב מדי שבוע בכל פעם שיש פיפי או קקי בבית, כדי שתוכלו לעקוב אחר הצרכים של הגור שלכם. אם תראו שתדירות הצרכים אכן במגמת ירידה, תדעו שאתם מיישמים מעולה את ההנחיות שלי. תמשיכו ככה עד לגמילה מלאה. אבל אם תראו שתדירות הצרכים קבועה ולא משתפרת, תוכלו להסתכל בטבלה ולראות בדיוק מה הימים או השעות או המיקומים הבעייתיים שבהם הגור שלכם בדרך כלל מפספס, כדי שתוכלו לעלות על הבעיה ולהקפיד יותר על ההנחיות ועל הנוסחה המעגלית שלמדנו בווידאו הזה. שלב ראשון של לימוד למקום היא לימוד הפעולה הפיזית. בשלב הזה אנחנו לא אומרים לכלב כלום, לא למקום, לא שום דבר. קודם כל מלמדים אותו פיזית מה הפעולה שהוא אמור לעשות. איך עושים את זה? פשוט מאוד. אני מפתה את הכלב על ידי חטיף להיכנס למקום שלו, מכוונת אותו לישיבה על ידי כך שאני מניחה את החטיף מעל האף שלו, ומיד לשכיבה על ידי כך שאני מניחה את החטיף בין רגליו, ולאט לאט מושכת את היד שלי אחורה, לכיווני, כדי לפתות אותו ללכת אחריה ולשכב. יש גבול לכמה זמן אנחנו יכולים לטייל עם הגור שלנו, וכמה זמן אנחנו יכולים להשקיע במשחקים איתו. בכל זאת, יש לנו גם חיים משלנו. אבל בואו נסתכל על זה לרגע מנקודת מבטו של הגור שלכם. הוא רוב היום לבד. אולי קצת משתין פה ומחרסם משהו שם, אבל רוב היום הוא ישן. עכשיו פה יש קונפליקט, כי בעוד הגור שלכם שמר את רוב כוחותיו לזמן שבו המשפחה האהובה שלו, אתם, תחזור הביתה והוא יוכל להשתולל ולשחק. אתם בזבזתם את רוב כוחותיכם בעבודה, וחזרתם הביתה כדי לנוח. הגור שלכם משועמם, וגורים משועממים נושכים. לא להתייאש, בהמשך אלמד אתכם איך מתמודדים עם הנשיכות ואיך פורקים לגור אנרגיה בצורה יותר יעילה שתעזור לו להיות יותר רגוע. כשהגור שלכם נושך אתכם צריך להכיר בעובדות, הוא מקבל המון יחס. עודפים אותו, מדברים איתו, נותנים לו, לוקחים לו, יש דרמה שלמה סביב הנשיכות. אבל מה קורה כשהגור שלכם סוף סוף מועיל בטובו לשבת בצד עם איזו עצם? דממה. מנסים ליהנות מקצת שקט וחס וחלילה לא להעיר אותו לחיים. אז החל מהיום את הדרמה סביב הנשיכות תפסיקו, ובמקום זה תתמקדו בלחזק את ההתנהגות שאתם כן אוהבים. תכינו צלוחית עם חטיפים חתוכים קטן קטן מראש, באזור הסלון, וכל פעם שהגור שלכם יתעסק מיוזמתו בדברים שלו, שמותר לו, גשו בשקט לצלוחית, תניחו לידו חטיף ולכו משם. היי, תכירו את קניה. ראיתם אותה כבר בסרטונים הקודמים פה ושם, אז עכשיו אני מכירה לכם אותה באופן רשמי. היא בוקסרית מעורבת בת 3 חודשים, ובווידאו הזה יחד איתה אני הולכת ללמד אתכם איך משחק נכון עם גור אמור להיראות מתחילתו ועד סופו, כדי שבאמת תיהנו מהמשחק וגם תלמדו את הגור שלכם לנתב את הנשיכות והאנרגיות שלו לצעצועים במקום אליכם. איי! אז יאללה, בואו נתחיל. אך, את הורסת אותי! את הורסת! את הורסת!